פרק ה. זה ספר תולדות אדם ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה ברעם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום היברעם. ויחי אדם 30 ומאת שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה וימות. ויחי שת 500 שנים ומאת שנה, ויולד את אנוש. ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 700 שנים ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות. ויחי אנוש 90 שנה, ויולד את כנען. ויחי אנוש אחרי הולידו את כנען 15 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אנוש 500 שנים ו900 שנה וימות. ויחי כנען 70 שנה, ויולד את מהלל אל. ויחי כנען אחרי הולידו את מהלל אל 40 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי כנען 10 שנים ו900 שנה וימות. ויחי מהלל אל 5 שנים ו60 שנה, ויולד את ירד. ויחי מהלל אל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מהלל אל 95 שנה ו800 שנה, וימות. ויחי ירד 260 שנה ו100 שנה, ויולך את חנוך. ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי חנוך 560 שנה, ויולד את מתושלח. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 560 שנה ו300 שנה. ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ויחי מתושלח 87 שנה ו100 שנה, ויולד את למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 280 שנה ו700 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מתושלח 960 שנה ו900 שנה, וימות. ויחי למך 280 שנה ו100 שנה, ויולד בן, ויקרא את שמו נוח. לאמור, זה ינחמנו ממעשינו ומעיצבון ידינו מן האדמה אשר אררה אדוני. ויחי למך אחרי הולידו את נוח 590 שנה ו500 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 770 שנה ו700 שנה, וימות. ויהי נוח בן 500 שנה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת.